פנחס. טיפה. זהו. לא, לא, זהו, זה תראה. בוא נגיד שהיא מסודרת. אבל אימא, בוא אליי, בוא אליי. רגע, לא רוצה שתראית במדרגה פה, רגע. לא, היא בסדר. היא יותר. היא לא במדרגה, שי, הגי אליי, זהו, ישר. היא צודק, הוא צודק, הגי ישר, שי. הגי ישר, חברים. שי, הגי ישר ולרדת. עוד, עוד אפילו. לא צריך, היא יכולה לרדת פה. למה הבאתי את גילי, אתה חושב? עכשיו, כולם חייבים. מלכת עולם, מלכת עולם.